אם תרצו, אין זו אגדה. תודה רבה. תודה רבה לכם. תודה על הציוד המחמם גם את הלב וגם את הגוף. ממש תודה רבה לכם, בזכותכם אנחנו נצליח להגיע לנשוא כמו שצריך. תודה לתנועת אם תרצו על התרומה החמה מקרב לב, תעזור לנו לשמור על הגוף חם ומוכן לכל מה שצריך. תודה רבה לכם. תודה רבה לאם תרצו על הסקאצ'ים המצוינים שתרמתם לנו, אוהבים אתכם ועזרתם לנו מאוד. תודה רבה על התרומות ועל העזרה ועל מה שאתם שולחים לנו, זה מעלה חיוך, זה עוזר לנו להמשיך קדימה. תודה לכם, אתם אלופים. תודה רבה לכם. תודה רבה, אם תרצו, באמת קיבלנו ציוד חורף פה, זה עוזר לנו להעביר את החורף בצורה חמה ונעימה. תודה רבה, אם תרצו, על הציוד חורף, אתם מצילים אותנו. אם תרצו, תודה רבה על כל הציוד חורף שנתתם לנו, זה מאוד מאוד עוזר לכל החיילים שלי פה. תודה רבה ענקית מקרב לב, אוהבים אתכם מאוד, עם ישראל חי.